השמש זורחת כל יום אצלנו, צריך להחליט מה נעשה עם עצמנו. האם נפזר שקרים ורעים בכל פינה, או נשאר מגשימים את הטוב בלבד? החיוך שבעולם זה מה שאנחנו רוצים, לחפש דרכים של טוב לעולם לשנות, בזמן שאתה יכול להיות המרשים ביותר. אז למה לא לקחת את האור הזה ולשלוט? החלטה גדולה לשקם את העולם. החיוך הכי טוב זה שמראה לנו את הדרך, בזמן שהשמש זורחת ולעולם צוברת כוח. אנחנו מביאים את השלום לעולם בנוסף.